שלום, אני אדבר על מיינדפולנס, על יישומים של מיינדפולנס בתוך פסיכותרפיה, וספציפית אני אדבר על יישומים בתוך טיפול נפשי אחד על אחד, פסיכודינמי. על זה יהיה הפוקוס שלי. יש היום שפע של יישומים של המיינדפולנס לתוך הפסיכותרפיה. המיינדפולנס נמצא בתוך הגל החדש של ה-CBT, הגל השלישי, סליחה, ובעוד המון יישומים. הדגש שלי יהיה על היישומים לתוך התיאוריה הפסיכודינמית, שמבחינתי הם משלימים אחד את השני. אני אגיד על מיינדפולנס שזה קצת כמו משל הפיל, שחמישה עיוורים שאף פעם לא ראו פיל, מקרבים אותם לפיל, שימששו פיל, וכל אחד ממשש חלק אחר. אחד זנב, אחד ראש, אחד גוף, וכל אחד מסיק שפילו משהו אחר. אז ככה קצת זה מיינדפולנס. אנחנו גוזרים מתוך פיל שלם מאוד, שהוא הדרך הבודהיסטית, משהו הוליסטי, ואנחנו גוזרים מרכיב אחד, המיינדפולנס, וככה מתוך הכבוד לבודהיזם, להגיד שאפשר לשאול מה זה הדבר שאנחנו מוצאים אותו מקונטקסט, מתורה שלמה. ועם זאת, אנחנו רואים שיש לו הרבה שימושים, ואני אתייחס לשימושים האלה. אני אתייחס לשיטות שבתוכן רשימה חלקית זה הפוקוסינג, הקומי, SE, IFS ועוד שיטות של דיאלוגים עם חלקים בתוכנו או עם מצבי עצמי, AEDP של ההיקשרותיים, למיטב הבנתי גם הסכמותרפיה, גשטלט, ויש בטח עוד הרבה אחרים, סליחה למי שלא ציינתי, סליחה למי שציינתי ולא מזוהה עם המיינדפולנס. אני יכולה להגיד שלמשל הפוקוסינג שהיום זה לגמרי ברור שזה מיינדפולנס, איך הוא יפעת? מורה לפוקוסינג, בעצם בכלל המקור שלו הוא אורבניסטי רוג'ריאני. אז גם להם ניתן כבוד, זה שילובים מאוד מאוד טבעיים. מדובר בשיטות שלמעשה במובנים רבות מאפשרות למטופל, ואני אתרכז במטופל פחות במטפל, למטופל להיכנס פנימה לסוג של מדיטציית מיינדפולנס בתוך חדר הטיפולים. בנוכחות, בתמיכה ובהחזקה של המטפל והקשר, בהובלה והתהוות משותפת של המטפל והמטופל. השיטות האלה מתאימות לשילוב בתוך הטיפול הפסיכודינמי, כיוון שאפשר בעצם לרתום את המדיטציה או את החקירה לכיוונים נפשיים, שאני אגיד בסוגריים שהם שונים מאלה הבודהיסטים, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. אנחנו בעצם גוזרים, רותמים את זה לתוך בעצם חקירה פסיכולוגית פסיכודינמית. אנחנו בעצם רותמים אותה כדי להשלים חסר שקיים בפרקטיקה הפסיכודינמית או הפרקטיקה הפסיכואנליטית של חקר החוויה והגוף או עבודה עם ומתוך החוויה והגוף. אני אגיד כמה מילים על חקר החוויה והגוף בתיאוריה הפסיכודינמית או האנליטית. ממש בקצרה, אני אגיד שעשינו כברת דרך מאוד רצינית מאז פרויד, שמחד הגוף הוא מאוד מרכזי בתיאוריה הפרוידיאנית, הוא מאוד נוכח שם, ומאידך הוא מאוד מודר משם. מפני שפרויד, למרות שהוא ככה מאוד מאוד ניסה למצוא דרכים לעקוף את הלא מודע, ולהגיע לאינפורמציה שעוברת את הצנזור, והתחיל גם בכל מיני שיטות שככה היפנוזה וכולי, בסופו של דבר הוא הלך אל הסימבולי. הגוף מיוצג בצורה סימבולית בתיאוריה הפסיכודינמית, לפחות המוקדמת. אנחנו מדברים על אישיות אנלית, פעלית וכולי. וגם פרויד הלך לפרשני מילולי. כלומר, גם הטכניקות שהוא השתמש בהן בסופו של דבר המרכזיות כדי להגיע אל הבפנוכו, נקרא לזה, זה אסוציאציות חופשיות ופשר החלומות, שבשניהם יש קפיצה מהגוף או מהחוויה אל איזשהו פילטר מילולי ופשר מילולי.
וגם במובן ש, של לשים כדבר המרפא בפסיכואנליזה את ההסמלה של הדברים, את הדיבור עליהם, את העיבוד עליהם, את המעבר מהלא מודע למודע, אפשר להגיד מהפרה-מילולי, פרה-מנטלי אל המנטלי והמילולי. מה שהודר והוזנח זה הגוף כגוף. ובעצם הוא נהיה משני לתהליכים מנטליים שכליים. מאז עברנו כברת דרך מאוד מאוד גדולה בפסיכואנליזה. היום הגוף כגוף מונחח, מדובר, הגוף כמשהו שמתבטא כל הזמן, רוצה לבטא, עצור בתוכו ידע, זיכרון של כל החוויות שקשורות, ההתארגנויות שלנו, ההגנות שלנו. אבל גם הוא לא רק משהו לחזור עליו רגרסיבית, טראומות עצורות בגוף, אבל הוא גם משהו שהוא כל הזמן נוכח בחיים שלנו, ואנחנו כל הזמן, יש איזו מערכת יחסי גומלין בין הגוף לרגש, למחשבה, לשכל וכולי. אז היום זה מאוד מאוד מונחח בפסיכותרפיה, ואפילו אני אגיד שאפילו הנחת הבסיס של הפסיכואנליזה, שבעצם הענקת המשמעות והפשר לדברים היא שמאפשרת ריפוי או שינוי, אפילו היא כבר מתערערת. ויש מאמרים שמדברים, למשל יש איזה מאמר ששואל האם יכול להיות ריפוי ברמה הגופנית בלבד, יש על זה דיבור כבר, ללא בעצם הסמלה מילולית. אז אני לא אכנס לכל הדרך שעברנו, אני ממש רק אציין ככה כמה ענקים שעל ברכם הייתה ההתפתחות הזאת בתוך הפסיכואנליזה, אך כמו פרנצי, בתקופה ההיא היה את רייך שהוא מודר לחלוטין מהפסיכואנליזה בגלל שהוא התעסק בגוף, וויניקוט עם הפסיכוסומה ומיקום העצמי היצירתי האותנטי העצמי האמיתי בגוף, כלומר מגע עם הגוף הוא לא רק מספר לנו על איזשהו קונפליקט לא מודע, אלא הוא משיב לנו כוחות, אותנטיות, יצירתיות לתוך העצמי. ביון ובעקבותיו אוגדן עם הדגש על החוויה והחוויה החיה. בולס שמדובר על הידוע לא נחשב, הבלתי ניתן לחשיבה. הוא ידוע אבל אי אפשר להגיע אליו דרך מילים וחשיבה. ועוד רבים אחרים כמו ביק וטסטין והנזיה. והתיאוריות הפמיניסטיות, הפסיכודינמיות וההיקשרותיים והאינטרסובייקטיביים, וכולם בנו איזו התקדמות שממצב של הדרה בעצם של הגוף, או שימוש של הגוף רק כמשהו סימבולי, או לפעמים כסימפטום, מה זה לפעמים? כסימפטום, כן? הגוף מחזיק איזה משהו ששייך בעצם לנפש, הסימפטום הקונברסיבי. עשינו איזשהו מעבר להבין שהגוף כגוף גם צריך להיכנס לתוך הפסיכותרפיה. אלא שהתיאוריה התקדמה ובטכניקה התחלנו לחפש איך מכניסים את הפרקטיקה הזאת לתוך הטיפול הפסיכודינמי, וכאן למיינדפולנס ולבודיזם יש מה להציע לנו, ידע נקרא לו קצת עתיק של כמה אלפי שנים על איך בעצם עובדים עם החוויה ועם הגוף. אז על זה אני ארחיב, אני אדגים את זה גם על המיינדפולנס עצמו, מה זה מיינדפולנס ואיך עובדים בויפאסנה למעשה בתרגול המיינדפולנס, ואחר כך איך עובדים בשיטות גוף נפש, מכניסים אותם לתוך הטיפול הנפשי. אני אדגים וינייטות קצרצרות מפוקוסינג והקומי כדי לעשות את זה, ואם עוד יישאר לי זמן אני אגיד כמה מילים על המעברים האלה בין שתי שיטות עבודה עם הגוף חווייתית, עיניים עצומות בתוך טיפול פסיכודינמי רגיל, ועל כל מיני משמעויות לחשוב עליהם כשאנחנו עושים את המעברים האלה. ואנחנו עושים את המעברים האלה גם אם אנחנו עוברים מ-CBT ודינמי, אבל פה בכל זאת אני אתייחס לזה בקונטקסט הזה. לפני שאני אגדיר מיינדפולנס, אני רוצה להזמין אותנו להתנסות קצרצרה, ממש של כמה דקות. אני רוצה מכם לרגע, לבקש מכם לרגע להאט ולהפנות את הקשב פנימה, אל הגוף. בואו ממש עכשיו, פשוט תפנו קשב פנימה אל הגוף. אפשר לעצום עיניים, לא חייבים,
כן, אני רואה ככה כאלה שמתמקמים בכיסא, ישר הגוף לוקח אותנו לשם. בואו נראה מה שלומנו בגוף עכשיו, כרגע, מה שלומנו בגוף. ובואו לרגע נתמקד בלסת. ונשים לב מה קורה בה עכשיו. מה התחושות? ואם הן נעימות, לא נעימות, ניטרליות. ומה מתעורר עוד איך שאנחנו מפנים את הקשב הזה ללסת? אולי מתעוררות עוד תחושות גוף, רגשות שמתעוררים, מחשבות, אולי עולות תמונות, אסוציאציות קשורות או לא קשורות, גם טוב. זיכרונות, אולי, צצים. ודבר אחרון, מה מצב התודעה ששמה לב לכל אלה? מה מצב התודעה? כמה היא בהירה או אחורה? עייפה או ערנית? מהירה? קופצנית? שקטה אולי? כמה היא דביקה? או אולי כן מאפשרת לכל ההתבוננות ככה לא להידבק עליה, כל מה שהיא שמה לב אליו. ובואו לאט לאט בעדינות נחזור, נתחיל בלהרגיש את הגוף, את הרחשים בחדר, ולאט לאט בעדינות, בהדרגתיות, נפקח עיניים. תודה על שיתוף הפעולה. ותכף נחזור לתרגיל. לפני זה, בואו נגדיר מה זה מיינדפולנס. אז מיינדפולנס זה סאטי בפאלי. איכות של התודעה, או מצב תודעה של תשומת לב. תשומת לב לא שיפוטית, לאירועים פיזיים ומנטליים, פנימיים וחיצוניים. ולשרשרת התהוות הגומלין ביניהם, שזה לפעמים משהו שמשמיטים מההגדרה, ובעצם זה העניין, לא רק לשים לב, אלא לשים לב לכל שרשרת ההתהוות גומלין, גוף, מחשבה, רגש, ציפור, דרמה, תחושות גוף וכולי, כפי שהם מתרחשים מרגע לרגע. זה המיינדפולנס וזהו, אין יותר שקפים. אז אנחנו מדברים על תשומת לב, קודם כל אנחנו מדברים על מצב תודעה או איכות תודעה, כשבאתי לכנס, ככה חברות שלי שאלו אותי, נו, את מרצה על... אמרתי, כן, אני מרצה על מיינדפולנס בפסיכותרפיה. אמרו לי, את לא אמורה להרצות על רוחניות בפסיכותרפיה? מרוב שהמיינדפולנס כבר נכנס, לפעמים שוכחים שהוא רוחני, כן? אנחנו מדברים על מצב תודעה. אז זה מצב תודעה סקרני, ער, פתוח, גמיש, חווייתי. זו תשומת לב חווייתית, פרוורבלית, פרמנטלית, מבפנים. עד ישנתי, למשל, קורא לזה החווה הצופה, אני מאוד אוהבת את המינוח הזה, אנחנו יושבים מבפנים והחוויה מסביבנו ואנחנו מסביב אליה וגם מבפנים, ואנחנו לא מעורבבים בה, אנחנו גם חווים וגם צופים. עם איכות מכילה ומקבלת של קבלה, שזו האיכות הלא תגובתית, לא שיפוטית, לא פרשנית, בפרפרזה על ביון, ללא תשוקה וזיכרון. ואני שמה על זה כוכבית קטנה, כי האיכות הזאת של להיות מסוגל, להיות במצב כזה, מקבל, לא שיפוטי, שהכל סבבה לו, במיוחד כשאני עם הגוף, ולגוף יש לפעמים עוצמות, והוא מעלה דברים מאוד קשים, שייך למצב תודעה שמוצמד למיינדפולנס, שנקרא מצב תודעה של הריכוז העמוק, ואני תכף גם עליו אגיד כמה מילים. אז בואו נראה מה עשינו בתרגיל. בתרגיל התמקדנו בלסת, ובכל מה שמתעורר סביב תשומת הלב למה שקורה שם. הפניתי אתכם, כמו במדיטציית מיינדפולנס, לארבעה מימדים, לשים לב לארבעה מימדים. ללסת עצמה, לתחושות הפיזיות שלנו, להאם הן נעימות לנו, לא נעימות לנו, או ניטרליות, התחושה הפיזית עצמה. למחשבות ורגשות שבבודיזם הם מוצמדים ביחד, שניהם תהליכים מנטליים.
אז למחשבות ורגשות שמתעוררים גם ברגע הזה, מתוך ההתמקדות הזו, וגם למצב התודעה שלנו. בהיר, אחור וכו'. בעצם אנחנו עושים זום אין על המרכיבים האלה של התהוות הגומלין. למשל, כשאני עשיתי את התרגיל לפני, שמתי לב כמה מפתיע למתח בלסת, ולמרות שפיזית זה לא היה מי יודע מה לא נעים, דקה, שנייה, כן, זה עוד לא התחיל ממש ללחוץ, אבל זה נחווה על ידי כלא נעים. ומיד הרגשתי גל של דאגה שעולה מהבטן לראש וחום בראש. ואז ישר רצו מחשבות שניסו לאתר את מקור המתח, והרמת סיפורים ורעיונות התחילו בשנייה להופיע. בבודיזם זה נקרא פפנצ'ה, זה אונומטופיה שמדברת בפני עצמה, אני חושבת, המונקי מיינד. וגם אשמה מיד עלתה, כאילו אני לא בסדר שאני במתח, כי לא עשיתי את עבודת העושר שלי מספיק טוב היום. אם הייתי ממש מרוכזת, ולא הייתי, וזו בדיקת מצב התודעה, אולי היו עולים לי סיפורים יותר מעניינים מהלסת. זיכרונות של מתח דומה, דרמות עבר שמבקשות תשומת לב וריפוי, דברים שעצורים בלסת. שוב אני מזכירה, זו כבר עבודה, זה לקחת את הויפאסנה הזו, את הדברים האלה, ולרתום אותם לעבודה פסיכולוגית. מה הסיפורים, איך דרכם אני אתחיל לנוע ולפתור אותם, כן? להירפא אותם. יכולתי גם לראות מה הגוף כגוף מספר לי. אולי הלסת הייתה מנחה אותי לגבי מה היא מחזיקה שם. למה היא עושה את זה? אולי היא מגינה עלינו, אולי היא משרתת אותנו. ומה היא צריכה? גם יכולתי לשאול אותה. זה שאלות אחרות מהקפיצה הסיבולית שפעם ככה היינו עובדים עם הגוף. אני אקריא קצת מג'נדלין, שהוא הוגה הפוקוסינג. פנייה לגוף מאפשרת קבלת מידע חדש, שיכול לסייע לנו להתמודד עם כל מצב או תהייה בחיינו. הגוף יכול לסייע לנו בקבלת החלטות, בהבנת משמעותם של אירועים, להעביר לנו מה עמדותינו העמוקות שלנו, כלפי עצמנו וכלפי אחרים, לסייע לנו להתגבר על תחושות קשות כגון חרדה או דיכאון. הגוף מספר לנו מידע ספציפי באמצעות תחושה מורגשת, זה נקרא ה-felt sense, תחושה מורגשת שהיא שער פנימה, בעצם דרכה אנחנו נכנסים פנימה. תחושה זו מכילה אינסוף מידע, כל החוויות, עמדות, רגשות כלפי המצב שדמיינו או שחווינו. מבלי שהיא כפופה לחוקי זמן ולוגיקה. אני רגע מסתכלת, מה מצבי בזמן? אוקיי. אז את הידע הזה של איך באמת להתחבר לחוויה ולגוף יש בבודיזם וככה עובדים בצורה הזאת שבאמת היא מוכרת כויפאסנה. אבל כמו שכבר ציינתי, יש עוד דבר חשוב שאנחנו מייבאים מתוך המיינדפולנס, וזה את מצב התודעה של הריכוז העמוק. זו צורת תרגול שעוד קדמה לבודה, צורת תרגול יוגית, היא המקור של מה שנקרא היום זן, גם ג'אנות זן, ובעצם מדובר בתרגול של התרכזות באובייקט אחד, הרבה פעמים זה הנשימה, קצה האף, שלוקח ומכניס אותנו למצב מאוד מאוד עמוק ויציב של שלוות נפש, של יכולת הכלה מאוד מאוד גדולה, של יכולת של ראייה טלסקופית האטה מאוד גדולה, ראיית דבר אחר דבר אחר דבר אחר דבר. זהו מצב מיסטי, ואם היה לי זמן עכשיו הייתי בקריאה ומשבחת ולא גומרת את ההלל עליו, אבל אין לי. אני רק אגיד שביציבות הזאת של תודעה, של מדיטציית ריכוז גבוהה, אנחנו בעצם יכולים לשאת אנרגיות מאוד חזקות, ובלי שאנחנו נהיה מעורבבים איתם. אני אקריא קטע קטן של יונתן הריסון, שהוא מתאר במונחים של ביון את חשיבות הריכוז העמוק לביסוס המיינדפולנס. מצב הסבלנות שביון הציע מתאפשר על ידי הריכוז העמוק, הסמטה, הג'אנות, שמפחיתה חרדה ומעודדת יציבות, רוגע
עושר, תחושת רווחה נפשית, ומצב שבו המחשבות אינן יכולות להפריע למודעת. בשלבים מתקדמים, מתאפשרת נגישות לנוחות מנטלית ותחושת ביטחון באמצעות איחוד הריכוז עם הויפאסנה, עם המיינדפולנס, החושף את האור בהדרגה, ובה ועת מחזק את יכולתיהם של המורה והתלמיד כאחד לשאת בנוחות את התסכול והחרדה של לא לדעת. כלומר, אנחנו שתים באזורים שאין בהם ידיעה, אנחנו לא רוצים לפרשנות, אנחנו לא רוצים למילים, וכדי להיות בתוך האזורים האלה, אנחנו צריכים משהו שיעזור לנו לשאת עוצמות ולשאת את היכולת גם לא לדעת לאן אנחנו הולכים ומה קורה פה. השיטות האלה, כשאנחנו מיישמים אותן בטיפול הנפשי, המטפל ממש מנהל את הריכוז של המטופל. וככה הוא שומר אותו בעצם במצב תודעה שיכול לשאת את ההתכווננות הזאת לגוף. כאמא מחזיקה תינוק. למשל בהקומי אנחנו מדברים בפקודות, לא בשאלות. אני למשל לא שאלתי אתכם מה שלומכם בגוף, כי זה שולח לראש. אני עזרתי לכם לשמור את הריכוז בגוף בזה שדיברתי לכם לא בשאלות אלא בהוראות, ואמרתי לכם בואו תבדקו מה קורה בגוף, בואו תשימו לב מה קורה בלסת. אז זו דוגמה לטכניקה להחזקת הריכוז. אני גם עושה כל הזמן עקיבה אחר המטופל, אחר מספר הסיפור, ולמשל אני יכולה לראות אם מטופל עכשיו, הכנסתי אותו לגוף, והוא בפנים, אני יכולה לראות מתי הוא עולה למחשבות. ממש רואים את זה פיזית. ואז אני אחזיק אותו, אני אגיד לו, עלית לראש, בוא, תחזור, תחזור לגוף. אני אסמן, אני אצור קשר עם דברים, עם דברים שאני רואה מבפנים. אני רואה אותו שהוא... לא יודעת מה, נגע בלסת ופתאום אני רואה איזה עצב על הפנים. אני אצור עם זה קשר, אני אגיד עלה עצב. וככה אני שומרת, קצת כמו, אני שומרת אותו במצב תודעה של ריכוז עמוק, שמאפשר בעצם את החקירה הזו, כי נורא קשה להתרכז בגוף, ובכלל, אנחנו בעידן המוח, בעידן ההיפראקטיביות בוודאי, ההפרעת קשב. אני אדלג ישר להדגמה, לוינייטות. אני אתחיל מהפוקוסינג, מתיאור מקרה שפרסם בועז שביט, שהוא מורה לפוקוסינג ופסיכולוג וקולגה שלי במרכז שילוב, שמתאר מטופלת שהיא ככה מאוד חלטנית, והיא מאוד עסוקה אם היא צריכה להיפרד מהבן זוג שלה או לא להיפרד, וכבר עלו כל השאלות בעד ונגד, והם נמצאים באיזה מעגליות שכל שבוע חוקרים את זה וקצת במבוי סתום, ואז המטפל בעצם מציע לה להיכנס לגוף ולשים לב מה קורה ולחפש תחושת גוף, ומה שעולה לה זה פקק בגרון. עצם הניסוח, היא בהתחלה מרגישה רק תחושה ואחר כך זה מנוסח לפקק, עצם הניסוח הוא כבר מייצר הקלה, והרבה פעמים בפוקוסינג, כשאנחנו כבר עם חלק, אנחנו ממש מייצרים איתו דיאלוג, ושואלים אותו מה הוא צריך מאיתנו וכולי, והחלק הזה אומר לה, למטופלת, שמה שהוא צריך זה שהיא קצת תרפה, הוא צריך זמן, הוא ישתחרר לבד. קודם כל, עצם הדימוי של פקק כבר אמר לה שפקק אפשר גם להוציא, אבל כרגע המקום אמר לה, תני לי זמן, פשוט אל תלחצי. אז זה ככה מהפוקוסינג, ואני אקח את זה גם לתוך הקומי, להליכה עוד יותר, נגיד פסיכודינמית אולי, גם עם מישהי עם תחושת גוף דומה של פקק ועם איזשהו רקע דומה. אני אקרא לה א', ואני אומרת לה, אז בואי תרגישי את הפקק הזה. אני שמה כוכבית על עבודה עם טראומה, כשאנחנו עובדים עם מקומות טראומטיים אנחנו לא עובדים ככה, עובדים טיפה אחרת, אבל גם יש פרוטוקול סדור לאיך. אז בואי תרגישי את הפקק הזה, את כל הפעמים שכבר הרגשת אותו. ובואי תראי אם עולה איזה זיכרון. הוראות, לא שואלת, עולה זיכרון? פקודות. א' אומרת שעולה זיכרון שלה כילדה קטנה בסלון. עומדת ומסתכלת על הורי הערבים ביניהם. בעזרת עיגון ברמזים ויזואליים שהיא רואה,
היא מתברר שהיא קטנה מאוד, עומדת בלול. היא רוצה לצעוק, אבל פוחדת, בגופה דריכות. את כל אלה היא לא מספרת מהתבוננות בילדה, כשאני מזהה שהזיכרון חד ושנכנסת איכות ילדית לדבריה, אני מנחיכה את הילדה, או את החלק עצמי הזה, אפשר לקרוא לזה, ומבקשת לדבר ישירות איתה. והיא זו שמספרת לי את הדברים, בשפה של ילדים, במענה לשאלות שמנוסחות לילדים, כמו, אז כואב לך הגרון חמודה? כן. כי זה לא נעים לך שאמא ואבא רבים? כן. אני רוצה לצעוק, אבל אני לא מצליחה. ובהמשך התשאול, היא אומרת, זה תקוע. את פוחדת? אני רואה בשפת הגוף של הפחד, היא אומרת כן. מכאן יש כמה אפשרויות. אני יכולה לשאול את א', איך או מה הייתה צועקת אם הייתה יכולה? ולעודד אותה, אם זו התנועה האורגנית שרוצה לקרות, לצעוק. פה זה ממש עבודת ריפוי כמעט גופנית, כן? צעקה היא לא מילולית, כן? אני יכולה לבדוק עם הילדה מה היא הבינה על העולם או על עצמה באותם רגעים. אולי היא קיבלה שם החלטות על החיים. כשא' עונה לי שהיא הבינה שמסוכן לה לצעוק, לבטא קול, אני אומרת לה שהיא במצב מעברי, כשנוכחות גם הילדה וגם המבוגרת, אני מזמינה אותה לבדוק עכשיו בחדר, אם גם פה מסוכן לבטא. א', יכולה להגיד לי שהיא לא בטוחה אם כן או לא, ואני אזמין אותה לחקור יחד מה צריך לבדוק פה או לקרות פה כדי שהיא תרגיש בטוחה לבטא את קולה. כלומר, אני מעבירה את זה למישור האינטרסובייקטיבי או למישור של attachment. אני יכולה גם, לא משנה לאן הלכנו, לחזור לזוגיות, גם אם אנחנו הולכים במסע הלא נודע הזה ולא מבינים לאן, בסוף נחזור והגוף ידע איך זה קשור. ואנחנו פשוט נותנים אמון והולכים בצורה משחקית ומכוונת על ידי הדברים. כשנסיים את הסשן, נרגיש שהמטופלת חזרה ממעמקים, ממסע בעולם הגוף והחוויה. כאן הרבה פעמים מתבצע עיבוד וגם קרקוע, והעבודה הזאת של עיבוד בשניים וקרקוע, יש לה יתרונות על פני מדיטציית יחיד, שבה אדם לפעמים, במיוחד אם הוא טראומטי, הוא יכול ללכת לעיבוד. ופה זה מחזיק אותו. אני רוצה במילה להגיד על המעברים. זה מעבר חד לשילוב ומעברים בין גישות בתוך סשן. כי אני חושבת שהרגשתם שיש פה משהו שהוא מאוד מאוד שונה מהסטינג הרגיל של עבודה פסיכודינמית ויחסי מטפל מטופל רגילים. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה זה עושה לטיפול ולקשר. זה לא משנה אם זה עושה רק טוב או רק רע, מן הסתם שניהם, אבל להיות מודעים למה זה עושה, ואני אגיד שני דברים על זה. הסשן הזה הוא מייצר קרבה מאוד מאוד גדולה ואיזה שהם יחסים שהם קצת אחרים. יש פה הרבה פעמים מצבים רגרסיביים של המטופל והחזקה הורית של המטפל, אפילו החזקה סמכותית, אני נותנת פקודות, אני מחזיקה אותו, אני מובילה אותו. זה יכול להוביל לכל מיני פנטזיות ומחשבות על איך צריך לראות את הקשר, הוא יכול לשנות את הקשר, למשל הרבה פעמים אחרי אני עושה סשן כזה עולים צרכים רגרסיביים אצל מטופל, ואנחנו רק צריכים להיות ערניים לזה, זה לא שזה טוב או לא טוב, אז להיות ערניים. ומהכיוון השני אני אגיד שלפעמים, במיוחד כשיש לנו את הכלי הזה ויודעים להשתמש בו טוב וזה כזה magical, נורא קל לנו לעבור אליו. ולפעמים אנחנו לא צריכים לשאול את עצמנו רק למה אנחנו בוחרים עכשיו לנמק לעצמנו לעבור לעבוד בכלי כזה, אלא לפעמים אנחנו צריכים לשאול את עצמנו גם ממה אנחנו נמנעים. כשאנחנו רצים לעבור לכלי הזה. מה קשה לנו עכשיו בחדר לשהות איתו? ממה אולי אנחנו מתחמקים? כמו חוויות, ויש על זה הרבה שיח בטיפול הפסיכואנליטי, שלפעמים דווקא שהייה עם המוות הנפשי של המטופל, עם הכלום הזה, עם התסכול של הכלום, עם הכאב שלו, עם שיעמום, הם החלקים החשובים. ולפעמים גם כשאני רצה לעבוד עם גוף, או בוחרת לעבוד עם גוף, אולי אני לא מאפשרת איזה הזדהויות השלכתיות שהיו קורות בטיפול רגיל. אז אלה שתי נקודות ככה שנראה לי שחשוב לשים לב אליהם כשאנחנו משלבים ועושים מעברים בין טיפולים. יש לי עוד דקה? אוקיי.
אז במעבר אחד, אני אגיד שהמיינדפולנס, אנחנו מדברים עליו פה בהקשר של איך לעבוד עם מטופל עם מיינדפולנס, אבל יש גם אותנו כמטפלים, וזה קודם כל אנחנו, כן? הרברי שלנו, החיפוש בהזדהויות השלכתיות בגוף, בגוף, וגם על זה יש היום כבר ספרות ענפה. מעדדים שני גופים בחדר, כן? ואני צריכה להיות בקשב אל הגוף שלי. ואל החוויה ולמימד הזה שבו נפגשים לעניות דעתי עם הרוח, אולי עם האור הביוני, הזירה של המגע עם האותנטיות בתוכנו, עם העצמי האמיתי. ואני אביא ציטוט מרוג'רס כדי לחבר את זה גם לפסיכולוגיה הומניסטית, גם לרוחניות וגם למטפל, לעבודה שמטפל צריך לעשות. או איך זה נראה כשהוא קרוב, נקרא לזה לגרעין הטרנסנדי, ככה רוג'רס קורא. אז הוא אומר ככה, אני מוצא שכשאני הכי קרוב לעצמי הפנימי, האינטואיטיבי שלי, כאשר אני איכשהו במגע עם הלא ידוע בתוכי, נראה שכל מה שאני עושה מלא בריפוי. אז פשוט הנוכחות שלי משחררת ומסייעת לאחר. אני לא יכול לעשות שום דבר כדי לכפות את החוויה הזאת. אתה יכול לתרגל מיינדפולנס? אני אגיד לא. אך כאשר אני יכול להירגע ולהיות קרוב לגרעין הטרנסנדנטלי שלי, נראה אז שהרוח הפנימית שלי יוצאת ונוגעת ברוח הפנימית של האחר. היחסים שלנו מתמירים את עצמם והופכים לחלק ממשהו גדול יותר. אז נוכחים צמיחה, אנרגיה וריפוי משמעותיים ועמוקים. תודה.